ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי מס. ערב טוב לכם, אנחנו ספורט ברשת בשידור חי, הישר מאולפני רדיו חיפה, באולפן אלי לבנטלן. אלי, ערב טוב. אהלן, ערב מצוין. ערב טוב לך, ניסן קניאס. הצבע מתחיל לדעות, אני רואה, יורד לאט לאט הצבע, אתה נערך לדרבי, כן. אווירה מעלה להפקה בביצוע טכניקן באולפני רדיו חיפה, תוכנית משודרת לכם כמובן בפייסבוק לייב, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, באתר אינטו, באפליקציה של רדיו חיפה, בדף הפייסבוק של חדשות 0404, בדפי הפייסבוק של רדיו חיפה 107.5, רדיו 99.55, הפאנל וכל קבוצות אוהדים הגדולות של ביתר ירושלים, הפועל באר שבע, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל חיפה ועוד ועוד, ואנחנו איתכם עד השעה 6 עם היכולות טרייד אין אלי לבנטל, מכבי חיפה, מיכאל אוחנה למכבי חיפה מבאר שבע תמורת רועי קהת. מה אתה אומר? קודם כל, מיכאל אוחנה זה שחקן הכרעה. אם השחקן הזה יהיה בנקר בהרכב ומקבל ביטחון, זה שחקן שיכול לשנות קבוצה. הוא מסוגל גם להפקיע, גם לבוא מאחור ולפתוח הגנות, גם להיכנס בדאבל פאס, יש לו את כל הנתונים. פשוט בבאר שבע הוא קצת, הוא לא ב-11 והוא לא מקבל יותר מדי קרדיט. ולכן גם כשהוא עולה, לפעמים הוא לא נותן את התמורה מספיקה, ושחקן ענק. אני מצטרף לכל מה שלבנטל אומר, אבל אם אתה רוצה להיות ריאלי, לעסקה כזאת לא תצא לפועל. למה לא? יש כמה סיבות. אחת, מכבי חיפה לא תהיה מוכנה לוותר על רועי קהת. מה, הוא כזה הצלחה? כזאת הצלחה גדולה עד עכשיו? לא, לא, אבל אף אחד עדיין לא כזו הצלחה גדולה. שתיים, בר שבע לא יהיו מוכנים לשלם לרועי קהת, הסכום שהוא מקבל מכבי חיפה. לא, לא, זה יכול להיות שכן, כי גם מיכאל אוחנה מרוויח די הרבה כסף. שתיים, ג'קי בן זקן מרוויח, מחזיק בחצי מהכרטיס של מיכאל אוחנה, וכל עסקה תהיה כפופה לאישורו. אני לא בטוח שיאנקה לשחר ירצה להחזיק ביחד עם ג'קי בן זקן בכרטיס שחקן של שחקן מסוים. ושלוש, רועי קהת רוצה לשחק רק במכבי חיפה. אז לכן אני חושב שזה לא פייר. מה זה רק מכבי חיפה? שנה שעברה נדמה שהוא בדרך להפועל באר שבע. עובדה שהוא העדיף את מכבי חיפה על פני ההצעה שהייתה לו באר שבע, מכבי תל אביב שהוא חתם פה. בסדר, בזמנים השתנו. אני חושב, כזאת הצלחה גדולה במכבי חיפה. זה לא רלוונטי, זה דבר היפותטי, לא רלוונטי להתעסק בזה. אם אתה שואל אותי, זה לא על הפרק מבחינת מכבי חיפה. בוא נשמע את שמעון אלבן. אני חושב, אם אני מכבי חיפה ויש חלון הזדמנויות להביא את מיכאל אוחנה, מבלי שום קשר לטריידין, אם אפשר להביא אותו, אנחנו נפתח עכשיו זה ביוק הסוג של השחקן של מכבי חיפה. אנחנו נפתח עכשיו בידיעות אחרונות וויינט, בהמשך אנחנו נהיה כאן עם שלמה וייס שמסקר את הפועל באר שבע בוואלה, ונשמע יש התפתחויות יכולות גם בהיבט הזה. שמעון אלבז, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. עסקה הגיונית, מכבי חיפה, רועי קהת לבאר שבע תמורת מיכאל אוחנה? אני לא רואה סיטואציה כזו. תשמע, מבחינת מכבי חיפה זו עסקה הכי טובה שיכולה להיות. עם כל הכבוד לרועי קהת שהוא שחקן טוב, אבל אתה יודע, אולי רק בשלושה, ארבעה משחקים האחרונים, הוא התחיל באמת להראות קצת מנהיגות במכבי חיפה. כן, גם פתאום גם הקהל התחיל לקבל אותו פה. שמעון, הוא התחיל להיות בסדר. הוא לא התחיל להיות, הוא לא נהיה טוב, הוא לא מושך את הקבוצה, הוא לא גרם לה לנצח. אני חושב שמיכאל אוחנה זה שחקן בכמה רמות יותר טוב מרועי קהת. קודם כל, אתה יודע, אמנם זה לא בדיוק אותו סוג של שחקן, הם שניים יכולים לשחק ביחד, אגב. אבל זה מה שחסר למכבי חיפה. נכון, נכון. כמו רועי קהת יש עוד שניים. אבל אתה לא מוריד את רגל ימין בשביל שתוכל ללכת על רגל שמאל. אם מכבי חיפה... מה אתה פתאום כל כך רוצה את רועי קהת? אני לא זוכר שרצית אותו כל כך. אתה בכלל אמרת לשחרר אותו כמה שתיים מהר. ברגע שנשכבו, מה שנקרא על הגדר, וכבר יותר מעונה שהוא משחק והוא לא נתן תוצרת, ועכשיו שאתה מרגיש ואתה מתחיל לראות שהוא מתחיל להתחבר לקבוצה וכבר שפשפת אותו מה שנקרא, אז עכשיו תשאיל אותו, תן אותו לבאר שבע, לא. אגם שכמו שאלבז אומר, גם אני אומר לך, זו עסקה מאוד מאוד סבוכה, כי יש פה עוד מחזיק זכויות בכרטיס, שקוראים לו ג'קי בן זקן, וזה לא בדיוק, זה לא כל כך פשוט, ואני לא חושב שיאנקה לשער ירצה להחזיק בכרטיס ששחקן ביחד עם ממסע מחשדור. אבל עניינית, אם אפשר לרכוש את מיכאל אוחנה מבלי שום קשר לטריידין, שעשו את זה אתמול. רק לקנות אותו, בלי שום... האיש הנכון במקום הנכון, זה בדיוק מה שחצר למכבי חיפה. שחקן מאחורי החלוצים, נכון. שמשהו שובר שוויון. נכון, עם יכולת אישית מאוד גבוהה. מכבי חיפה נכנסת לעסקה עם סכומים כאלה. אני לא חושב שהסכומים יהיו בעיה. הסכומים לא יהיו בעיה. מכבי חיפה, הכסף מהווה בעיה? לא יהיו בעיה, לא יהיו בעיה. אם זה לפני שנתיים היית אומר לי, היית אומר לך לא, אבל אני חושב שהיום, בהתאם לפני הכדורגל החדשים, ושמכבי חיפה בפנים, ומבינים גם את האיכויות של מיכאל אוחנה, אני חושב שלא תהיה בעיה. השאלה... מיכאל אוחנה, לפי דעתי,
לפי מה שהוא עשה באמת בשנה הזו בבאר שבע, בשנה האחרונה, בשנה שעברה, לפי התחומים שידרשו עליו, לפי 90% שיש לג'קי בן זקן, כך כזאת תעלה למכבי חיפה מעל 2 מיליון דולר. איציק אהרונוביץ' כותב לנו עכשיו, כעת אני אוהב אותו, אבל לא יודע לתת פס לצערי הרע וחבל. הוא צודק. גיל קרניקי, אתה נסחף, כאילו אתה משחק מול התקפה הכי מפחידה שיש, גם דרבי, לא הבנתי בדיוק למה הוא מתכוון כאן. רואי ברמה, חבר'ה, מאיפה הידיעה? סתם המצא, אין פה הידיעה, זו ספקולציה. ספקולציה שאני מעלה אותה פה, זה לא, העליתי אותה, כאן אף אחד לא אמר שיש כאן ידיעה. זה לא יקרה, אני גם לא חושב שבאר שבע ישחררו את מיכאל אוחנה למכבי חיפה. רוני בן אדיבה כותב, אמן, איזו עסקה. תהילה אדירי שולחת אותך כנס לעשות חמוצים, ככה היא כותבת לנו פה באר שבע. אין בעיה, אני מוכן להכין חמוצים. אני מוכן גם חמוצים. תום בנאדו, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. מה דעתך על ההצעה שיצאנו כאן בשידור, טרייד אין מכבי חיפה פול באר שבע, וקהת לבאר שבע, ומיכאל אוחנה למכבי חיפה? קודם כל טרייד שגם אם הוא רק איזה שמועה שככה, אתה יודע, מנצנת... לא, אלינו את זה פה לאוויר, אני יודע מה יכול להיות, איך אתה יודע? זה היגיון, יש היגיון בעסקה הזאת, גם אחרי הפרסומים של מה שאוחנה חש בבאר שבע, ואני חושב שברק בחר ו... זה מאמן שמאוד מאוד מרזיק מרועי קהד, והוא מאוד מאוד מתאים לפילוסופיית משחק של ברק בחר. ומנגד מיכאל אוחנה זה כן השחקן, כמו שציינתם מקודם, שחסר למכבי חיפה בלתת את הפס לגול. אז הרעיון שלי הוא הגיוני. אבל גדי, אני חייב להגיד שמיכאל אוחנה, למרות הכישרון היוצא מן הכלל שלו, ובאמת שבשנה האחרונה הוא עשה דברים מאוד מאוד יפים בפולדר, שיש לו בעיה של חוסר יציבות, בעיה של שחקן כן בעייתי, שחקן לא יציב, שחקן שמבחינת האישיות שלו יש לו, והמנטליות יש לו הרבה מה לשפר. אני לא יודע שזה, אם זה מסוג השחקנים שיכול לעשות את השינוי הכל כך מיוחל במכבי חיפה. לבית על מה אתה אומר, זה השחקן? אני חושב שכן. אני בטוח שכן. עוד פעם, תום, רק בתנאי אחד, הוא בא למכבי חיפה ואומרים לו, אתה עכשיו בונים עליך, צא לדרך, 6-8 משחקים. תראה מה קורה לו בבאר שבע, יש לו משבר גדול בבאר שבע. 6-8 משחקים, אתה מוביל את הקבוצה כשחקן מאחורי החלוצים. חבר'ה, יש פה כל כך הרבה... ותענוג יהיה. יש פה כל כך הרבה אגו בעסקה הזאת, תבינו. שני מועדוני ענק בכדורגל הישראלי, עם הרבה הרבה אגו. דור הלוי כותב פה רגע שנייה שאני לא זה, יותר קל להביא את דור אביבי, סליחה. יותר קל להביא את חנן ממן למכבי חיפה מאשר מיכאל אוחנה. זה גם נכון, אבל... אני חושב שמבחינה מנטלית, חבר'ה, מיכאל אוחנה יש לו עוד הרבה מה לעבור. אנחנו כל פעם אומרים על זה, אנחנו שואלים... אגב, אני הייתי מביא את שתיהם. למה שחקנים שמגיעים למכבי חיפה כביכול? כן. למה שחקנים שמגיעים למכבי חיפה לא מצליחים? כי מכבי חיפה הביאה שחקנים מאוד איכותיים בשנים האחרונות, אבל היא קצת מבחינת האישיות, אני חושב שבסקאוטינג היא טיפה פקששה, והביאה שחקנים שהם לא מנהיגים והם לא חזקים ולא מתמודדים בחצים. אגב, מיכאל אוחנה הוא גם נכנס להגדרה הזאת שאני מדבר. כן, אבל אגב, תום, מכבי חיפה הביאה שחקנים איכותיים, אבל עם ריבוי בחלק הקדמי, וויתרה על מה שנקרא לשחקני אמצע. מכבי חיפה הביאה שחקני אמצע בינוניים, לא רוצה לומר חלשים, לא רוצה לפגוע בהם, אבל בינוניים מאוד. מה אתה כל כך פוחד להגיד היום? אתה יכול להגיד, מה קרה? לא רוצה לפגוע בגל אלברמן, לא רוצה לפגוע בקוסט... לא, לא חשוב קשור לראשון הרע, אני מכבד כדורגלנים. לא רוצה להגיד, אתה פרשן? לא רוצה להגיד על שחקן שהוא חלש. גם קוסטנטינו בשתי משחקים האחרונים טוב מאוד. לא טוב מאוד, הוא יותר טוב ממה שהוא היה. הוא משתפר. אני לא חושב שהוא טוב מאוד. נבחרת בולגריה, הוא נראה יותר טוב. אז גם רועי קהת נראה יותר טוב ממה שהוא נראה השנה לפני. מכבי חיפה אין שחקני איכות במרכז המגרש. זו הבעיה המשמעותית של המועדון הזה. מה שיש לו ברגליים ניסן, הוא יכול לעזור למכבי חיפה, והרבה חוץ מגילי ורמוט. אין שחקן שיש לו את היכולות שיש למיכאל אוחנה מבחינת הרגל הרכה, מבחינת הטכניקה, מבחינת לעשות הפעולה לא צפויה שפותחת. אבל השאלה תום ושימון אלבז, ידיעות אחרונות, שימון אלבז, השאלה את מכבי חיפה תנצל למעשה את המשבר הזה שיש בין אוחנה לבין ברק בחר, זה משבר גדול שם, אנחנו נתקן כאן עוד מעט, משבר מאוד גדול. כן, תראה, אבל תום אמר משפט שהוא מאוד מאוד נכון. מערכת היחסים בין רועי קהת לברק בחר היא מאוד מאוד חובה. רועי וברק עוד מיודדים מהתקופה בקריית שמונה, וברק מאוד מאוד החזיק ממנו. נכון, זה נכון. אמרת שהוא לא רוצה לשחק בבאר שבע, הנה, הוא כן רוצה. לא, אמרתי שהוא רוצה מכבי חיפה. ניסה, אל תתחיל איתי עכשיו. אמרתי שהוא מעדיף את מכבי חיפה, אבל גדי, תבין, יש פה הרבה הרבה אגו בעסקה הזאת, ויש גם את ג'קי בן זקן בעסקה הזאת. זה לא כזה פשוט כמו שאתה חושב. יש מחסים טובה בבאר שבע לבין. אני רוצה מחבריי המלומדים, תגידו לי, איפה רועי קהת נכנס במשבצת של באר שבע? תגידו לי בבקשה. איפה הוא משחק? אני יכול להגיד לך. במקום מי הוא משחק ב-11 שמשחקים היום? הוא יאבק עם רדי, שברק בחר משחק בסוג משחקים שלו עם שלישייה עוצמתית.
כן, ואתה צריך להבין שהפועל באר שבע מסתכלת לטווח הרחוק. רדי לא שחקן שיחזיק עוד 10 שנים בבאר שבע. בין 34 או 5, לא יוותרו עליו. הוא יכול גם לוותר לפעמים על אחד החלוצים, ושחק איתו כמו מתחת לחלוץ, כמו סקנד סטרייקר כזה. עידו כהן כותב, מיכאל אוחנה... כמו שהיה זהבי במכבי תל אביב. רגע, תק על המאזינים פה, עידו כהן כותב, מיכאל אוחנה הוא המחליף של מאור מליקסון, אין סיכוי שיוותרו עליו בבאר שבע. זאת אומרת, אוהדי באר שבע... אני לא חושב שזה ריאלי. אלא אם כן, אני חושב שבאר שבע תפרד ממיכאל אוחנה רק אם זה קרע מאוד מאוד גדול ועמוק. בין המועדון למיכאל אוחנה או לברק. יש פה עוד טריידין מוצר, רונן כהן, טריידין ורמוט תמורת חנן ממן. שמע, יש פה אוהדים פה יצירתיים. חבר'ה, תראה, זה לא כל כך פשוט כמו שאתם חושבים. למה לא פשוט? מני, מה קרה? אני חושב שמיכאל אוחנה, אם יעזוב, זה אולי רק... חבר'ה, תמשיכו עם ההצעות, אנחנו נקריא פה את כל הטריידינים שאתם רוצים לעשות. אולי זה רק לאירופה. ניסן קנס הוא מומחה לטריידין, אגב, כן. אני לא רואה את באר שבע מעבירה למכבי חיפה כל כך מהר שחקן כמו מיכאל אוחנה. רק עם הקרע מאוד גדול, ניסן. בדיוק, בדיוק. וכנראה שהקרע מאוד גדול, אנחנו רומת נהיה כאן עם שלמה וייס, שמסקר את הפועל באר שבע בוואלה, ואני תתקן, אומרים שהקרע... שמע, כשמתחילים מקורבים, אומרים ותוקפים, נגמר הסיפור. אני יכול להגיד את דעתי. כן, בטח. אם אני מיכאל אוחנה, אני נכנס לשיחה לבחר, מקבל על הראש מבחר מה שבחר כועס עליי, מפנים וממשיך הלאה, כי העתיד שלו לפניו, ולא הייתי עוזב קבוצה כמו באר שבע, וראינו אותה אתמול. נפלאים. שקרוב לוודאי, על פי הנתונים היום, היא הכי קרובה לאליפות על הנייר, ועוד פעם אירופה, ואולי עוד פעם צ'מפיונס ליג, ולא הייתי עושה את זה. הייתי נשאר באר שבע. הבעיה שאלי ברק פחות מתחבר לשחקנים מהסוג של מיכאל נכון, על ההתנהלות שלהם, לחוסר... אני מסכים איתך במאת האחוז, אנחנו מדברים אם אני לא טועה על ילד בן 21, לא? כן. 22 לדעתי. בסדר, ילד בן 22 עדיין יכול להשתנות ולהבין. האמת שהעסקה יצאה לפועל אז... הוא לא עושה את זה. שבזמנו באר שבע רכשה אותו ממסע מחשדות, או 50% מהכרטיס שלו, אני חשבתי שהמחיר מופקע. היום בדיעבד, אני חושב שהם עשו עסקה מצוינת, אז באמת זה שפו לאלונה ברקת. מסומן, מיכאל אוחנה מסומן מגיל מאוד מאוד צעיר, עוד במחלקות נוער של נבחרת ישראל, כישרון בין הטובים בשנתון שלו, אם לא הטוב ביותר. אגב, יש פה הצעה מדהימה, שמעון אלבז ותום בנאדו, הצעה מדהימה לטריידין. אני עוד לא חשבתי שיש פה הצעה של עומר דדון, לוזון תמורת בחר. מה? זאת תביא אליפות לחיים, אני בטוח. זה אתה צריך... מה, אוהדים פה יצירתיים הערב בצורה בלתי רגילה. יש רק בעיה אחת בעסקה הזאת. מכבי חיפה לא ישחררו את לוזון. לא ישחררו את לוזון, אה? זה רק תחת... אגב, רק בגילופין אפשר לעשות עסקה כזאת. די. מה קורה מה... מה קורה מה... ספר לנו שמעון אלבז, מה קורה שם בגזרת ההולנדים ש... לאט לאט כולם שם יקיפו את גיא לוזון? כן, אתה יודע, כרגע עוזר מאמן אמור להצטרף. יש כבר אחד, מס, לא? אמורים שעוד אחד, אתמול הציקה, אבל לא מתגיע לנו שעוד אחד. יש גם דיבורים על אנליט שאמור להצטרף, על איש שיעשה סקאוטינג במכבי חיפה, גם הוא זר שאמור להצטרף. אבל תראה, הדברים האלה פחות מלחיצים את אלש בשלב זה. כרגע הוא רוצה קודם כל איש צוות משלו, מישהו שהוא יוכל באמת לפקוח עין יותר מקרוב ויותר שיבין מה הוא רוצה. ינואר אמור להיות, אתה יודע, ינואר לבצע מספר שינויים בחלק ההתקפי, בחלק ההגנתי. מכבי חיפה תצרף לפחות 3-4 שחקנים. לבנטל, בתור איש מקצוע. כל ינואר פה מחליפים פה חצי קבוצה. לבנטל איש מקצוע והוא מאמן כדורגל. יכול להיות דבר כזה בקבוצת כדורגל, שאתה בתור בעלים או המנג'ר מכניס איש מטעמך לתוך הצוות המקצועי, איך זה אמור לעבוד בפועל? הרי הוא תמיד יהיה מה שנקרא בעיני גיא לוזון כפרסונה נון גרטה, אתה יודע, אישיות בלתי רצויה. איך זה מצטער? אני לא רואה את זה קורה. אני אגיד לך... זה לא טבעי, ניסן, זה לא טבעי כל מה שקורה. זה לא טבעי, זה לא הולך. קודם כל, זה לא טבעי כשזה בא באמצע עונה. זה לא טבעי. אבל הטבעיות, הדרך שבה זה צריך לעבוד, היא מאוד פשוטה. יושב על מנהל המקצועי, שקיבל את המנדט להיות הסמכות המקצועית העליונה. הוא אומר לו, אני מבקש ממך שבשבוע, שבועיים הקרובים, בואו נשב ביחד, אנחנו נעבוד על איך לוחצים גבוה, איך מצופפים, איך מניעים כדור, איך יוצאים להתקפה מסודרת, מי השוער דרך המגינים, מי בא, זה הדברים שהמנהל המקצועי צריך להעביר. מי שמעביר את זה בשטח בפועל, מקבל את ההנחיות במעביר, זה כמו בוס ומנהל... אבל לוזון מרוצה, אני לא מבין איך הוא השתלב בתוך הצוות. עכשיו, אם זה לא קורה, אז אני אומר לך שבעוד שבועיים, שלושה, אם לא יהיה שינוי, אני אגיד שמו הלך,
צריך ללכת, כי הוא לא הביא שום שינוי. מה, כבר? אני רוצה שינוי בתפיסה, בדרך. תראה בדרבי, אתה תראה. אני אומר לך, בדרבי מכבי חיפה, תנצח את הפועל. אני, עוד פעם, גדי. אני יודע שאני מרגיז אותך, אני יודע. גדי, אתה לא מרגיז אותי. אני יודע, אבל מכבי חיפה תנצח בדרבי. אין לי ספק בזה בכלל. ואם מכבי תנצח ותיתן גול יפה, אני אעמוד ממך כפיים. באמת? ואם הפועל תנצח, אני אשמח עוד יותר, אבל לא מעניין אותי מי ינצח. מעניין אותי איך יצחקו. אתה לא מבין שבסופו של דבר, בית"ר ירושלים עשתה תיקו נגד באר שבע. יש מישהו אחד בירושלים, במקצועי, שמאושר או מבסוט או רואה איזה נקודת אור במשחק הזה? רק הנקודה, רק לקחת את הנקודה. מכבי תל אביב שיחקה נגד מכבי חיפה, עשתה לה בית ספר, בנס מכבי חיפה לקחה נקודה. מישהו ראה נקודת אור חוץ מלוזון? לא. אני רוצה דרך, דרך. תהליך, תהליך, לא תהליך, תהליך, דרך, שיטה וסגנון, רק תהליך, אם יהיה שיטה, דרך, שיטה וסגנון, מת על התהליכים במכבי חיפה, תאמין לי שגם הניצחונות יגיעו, כל הזמן הם מחליפים, עכשיו בינואר הם הרי שימון, רגע, אז מי מביאים בינואר כשזה שנדע? מכבי חיפה רוצה לצרף גם בלם במקום דקל קנן, גם מגן, גם חלוץ, אתה יודע ש... כל שנה! קבוצה שאתה כל שנה! מכבי חיפה לא צריכה חלוץ, מכבי חיפה לא צריכה בלם, מכבי חיפה צריכה שחקן אמצע מספיק. צריכה מאמן טוב. עוד פעם חלוץ. מה? מי יסור לחלוץ הזה? את זה הם לא מבינים. כבר כל כך הרבה שנים, לא מבינים. חלוצים לא יכולים להצליח פה. אין מי... אורי קאט לא יודע למסור. אין מי שימסור לחלוצים האלה. כי יש לו פרמטרים אחרים שכן אפשר... מה, חברתית? לא, לא חברתית. אני חושב שהוא שחקן טוב. אנחנו פה כאן, כל יום חברתית, חברתית, חברתית. לא, לא קשור לחברתית, הוא שחקן טוב. הדבר הכי טוב אצל קהל, ההצטרפות לעומק. ההצטרפות לעומק. אבל לתת פס מעמדה של שחקן קישור... יש לו ירידה חדה במספרים. ירידה חדה במספרים, כמו כל מכבי חיפה. לאירופה, דרך קריית שמונה ששם הוא מביא מספרים דו-ספרתיים, גם גולים וגם בישולים. ועכשיו... אני אומרים פה על קלאוס, שקלאוס, אסף אודלס כותב קלאוס בדרך לקפרי סינו יוון. זאת תהיה מכה למכבי. לא נזיל דימה, לא נזיל דימה. אורן עטיאס כותב, איזה מרוצה לוזון, הוא בדרך החוצה, בדרך הנכונה, בלי פיצויים, אין דבר כזה. מכבי חיפה יפצו אותו, אם הוא ילך הביתה, אבל בינתיים אני לא רואה אותו שהוא הולך הביתה. משה יונה כותב, עוד פעם ינואר, ליצנים. לא יודע, מכבי חיפה... שימון, בוא, בוא. שימון, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם מכבי חיפה לא מנצחת בדרבי, בוא נגיד טיקו. מה קורה במכבי חיפה? אני אגיד לך משהו. אגח זה אשקלון, לא? מי בא אגח אשקלון? נו, מה, אתה צריך את אשקלון בטוח? מה זה משנה? אם מכבי חיפה לא מנצחת את הדרבי, שאר הדברים לא מעניינים יותר. נגמרה העונה מבחינת מכבי חיפה. ככה. נגמרה העונה. נגמרה העונה, די. כמה יכולים עוד למכור לו? אם בשבע בית"ר ירושלים ומכבי תל אביב ינצחו, אז זה כבר 12. מי פורט קודם? די, רגע, מה עם אזולאי? הוא אמור לחזור. זה לא הקרן של ההפרש, זה כבר עניין של... מתי זה יקרה? מתי סמכו את האוהדים המסכנים האלו? מתי? תן להם בדרבי, זה מעבר לשלוש דקות, זה עניין של טיפה מוטיבציה לאוהדים התפוצים האלו. אני אומר לך, מכבי חיפה תנצח בדרבי. מה זה? מכבי חיפה את הדרבי הזה לא מנצחת, זה קודם כל. אני אומר לך, תנצח את הדרבי. לא יכולה. אתה אומר כל משחק, גדי. אבל אני אומר לך, לא, אני בכלל לא את ביתר. אני חושב שמכבי חיפה תנצח את הדרבי הזה. גדי, הבעיה במכבי חיפה. היא לא מנצחת את הדרבי, זה דרבי של טקו, אבל בלי שום קשר היא לא תנצח. אבל לא משנה, בוא נתקדם הלאה. גיא לוזון, הייתי בטוח כבר הרבה מאוד פעמים. שהוא כבר לא יישאר אם לא ינצחו, הוא יישאר פה עד סוף העונה, אני אומר לך, הוא לא... אני לא בטוח שהוא יישאר עד סוף העונה, אבל כרגע... לא בטוח שאתה ואני נהיה כאן עד תום העונה, גיא לוזון יהיה. הוא יותר בטוח מאיתן. אני מבטיח לך שאני אשאר אחר. גם אני. אני שמח. אז תראה, אז תקשיב. אז המשחק הזה הוא מאוד חשוב, מעבר לנקודות, מעבר ליכולת שמכבי חיפה תציג, הוא חשוב לקהל. ואם רוצים שהקרע הזה שיש בין הקהל לבין גיא לוזון לא יהיה עמוק יותר ולא יהיה גדול יותר, אני מייחל ומקווה שמכבי חיפה תנצח את המשחק הזה. זה משחק שיכול להחזיר קצת את הכבוד ואת הביטחון. בדיוק, בדיוק. סיכום שיחת תום בנאדו? כן, אני מסכים עם החברים. אני חושב שהמשחק הזה הוא מאוד מאוד חשוב. לי יש תחושה בכל מקרה שאם מכבי חיפה תפסיד, אז לוזון יפה. היא לא תפסיד, תנצח את הדרבי. לא, אני אומר, אם היא תפסיד, אני לא בטוח כמוך, אני חושב שהמשחק הזה מאוד פתוח, כל תוצאה לא תפתיע אותי, אבל במידה של הפסד אני חושב שגיא לוזון ייפרד ממכבי חיפה. לי בכלל יש תחושה שהלך באיזשהו מקום, כנראה גם עם איזה סיכום ככה בחדרי חדרים עם ינקלה שחר, נכון לו לקחת קצת הזמן להכיר את הקבוצה ולתת ללוזון לעבוד בינתיים. לדעתי יש לו כבר מאמן שהוא רוצה לעבוד איתו,
בעידן שאחרי גלות. נציג הבעלים לא אישר לנו את זה, אני לא נציג הבעלים. עוד פעם, אני לא יודע, זה תחושת בטן שלי. מי ישב ליד ינקה לשחר בנתניה? מה זה קשור? מה זה קשור? רק אני ישבתי לידו. מי ישב ליד ינקה לשחר? צמוד אליו, כיסא לידו, אני או אתה? אני חושב שהכותרת גדי שאלך לוקח את הזמן באיזשהו מקום נכון לו, שגיא לוזון כרגע יש מפנית אליו, שהוא עדיין יושב על הקווים, וברגע שהוא הרגיש חזק, אלא אם כן גיא לוזון עוד פעם לא יעשה איזה שינוי של 180 מעלות ביכולת ובתוצאות. ניסן יודע, הוא ישב ליד ינקה, הוא יודע הכל, אבל הוא לא רוצה להגיד לנו. שאלך הגיע, אני אמרתי שאני רוצה לראות אותו בדבר הראשון שהוא עושה. מה שאתה רוצה להגיד שאמרת, רגע, רק לומר תודה רבה לתום בנאדו, ותאמר תודה רבה לשימון בדיעות החוב ווויין, תודה רבה לשניכם וערב טוב. ניסה, אתה תוכל להגיד את הדברים האלה מיד אחר דקה וחצי של הפסקה, ואנחנו גם נהיה כאן עם שלמה וייס, תתעדכן מבאר שבע, האם באמת עסקת הטריידים המומלצת על ידינו כאן באולפן יוצאת לדרך, רואי כעת לבאר שבע, מיכאל אוחנה למכבי חיפה. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. חזרנו כאן, אני חייב למחלב את זה, תסתכל רגע על קיינס. הוא כל הזמן מקבל פה הנחיות בזה, אל תגיד ככה, תגיד ככה, כדאי לך להגיד ככה, כדאי לך. אני רואה פה את זה, אני רואה הכל בירוק. מה אתה אומר לבן דבר? פתאום הוא אוהב את רועי קהת. פתאום הוא אוהב אותו. לפני זה כמה שבועות, מי צריך? הוא לא שווה, הוא לא מתאים. פתאום הוא אוהב אותו, יאללה. תגידי לי, אם הוא מקבל הנחיות, לא מפריע לי. אני רק מעניין אותי מי זה שנותן לו את ההנחיות. אף אחד לא נותן לי הנחיות. איפה, עם מי ישבת בשבת? מה זה קשור? ליד מי ישבת בשבת? ליד הרבה אנשים. לא, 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 ראו אותך בשער, ליד מי קפצת? כיסא לידך, לידך. ישב לידי, ישבו לידי כמה. מי ישב לידך? גם יעקב שחר. גם? גם. איך אתה כל כך, מה אתה כל כך חורים? אבל ראו את זה בטלוויזיה. בסדר, אני לא מכחיש את זה, אבל זה לא פעם ראשונה, גדי, אני לא רואה שאני יושב ככה, אני נהנה לשבת לידו. אבל תכף נקבל בערך שאומרים לי עוד דקה, יתנו כאן שלמה וייס. אני נהנה וזה כבוד. הוא יעקי אותו לעסקה שהולכת ומתבשלת, מכבי חיפה, הפועל באר שבע, כעת מיכאל אוחנה. הצעה שלנו כאן באולפן. עכשיו, לגבי מה שדיברתי ולפני הפרסומות. ראון מעולה שלי. לגבי מוהלך, אני יודע שמהתחלה שהוא מגיע לפה, מה שהוא רוצה לבנות קודם כל סביבו, זה את הכוורת המקצועית שלו. זה אומר, העוזרי מאמנים, האנליסט, הסקאוטינג, מאמן הכושר, כל השדרה המקצועית הזאת שתעבוד תחתיו, ולפי דעתי, ברגע שהולכים על מהלך כזה, כבר יודעים מראש מי יהיה המאמן העתידי. יכול להיות שאותו מאמן שהוא רוצה להביא אותו, הוא כרגע קשור בחוזה באיזושהי קבוצה, ויקח קצת זמן עד שישחררו אותו, ולעת עתה ישירו את גיא לוזון. עכשיו, מה יצא לגיא לוזון? נפל לידיו פרי בשל היד, אם הוא יוכיח את עצמו והוא יהיה טוב, ומכבי חיפה תתחיל לנצח. יהיה קשה לפטר אותו. הרי לא סביר שמוהלך יחליף אותו, אם זה ירוץ. ואם לא, אז הוא קיבל עוד צ'אנס והוא לא הצליח, אז הוא יחבר. יאללה, בוא נשמע בבאר שבע, האם הם קונים פה את ההצעה שלנו כאן של ספורט ברשת? ההצעה, אנחנו לא לוקחים על זה עמלה בשלב הזה כרגע. לא לוקחים עמלה, נכון? למיטב ניסן, לא לוקחים עמלה אם תצא העסקה. האם עיר... אבירם רוצה עמלה, אם היא תצא לפועל. לא יודע. לא, סוף. מתחיל לגלגל את העסקה. בואו לגלגל פה את העסקה. שלמה וייס גם יהיה שותף איתנו אם הוא רוצה. שלמה וייס, וואלה ספורט, אהלן ערב טוב. אהלן ערב טוב. בוא תעשה קופה יותר גדולה משרצו. בוא, יש עסקה?
תראה, שמעתי מה שאתם אומרים, וצריך להגיד את האמת, בכדורגל הישראלי, ספקולציות הופכות מהר. טיוט, אבל זה לא משהו, זה לא משהו שקרה. רעיון של ספורט ברשת, כל הזכויות שמורות, כן. זה לא משהו שכרגע עומד על הפרק, כי כרגע בבאר שבע לא קיבלו בבום, כי בחודשים האחרונים היה ברור שיש מתיחות בין פול באר שבע למיכאל אוחנה, אבל זה הדבר הזה שפתאום יצאו בזביבה שלו בצורה חסרת תקדים. מה, קראתי אצלך היום מתקפה שכזו? זה, הוא, איך הוא יכול זה בין ברק בחר למיכאל אוחנה, או הפול באר שבע כאלונה, כאגודה, כקבוצה? הפול באר שבע כאגודה. אוקיי. שמה, זו מלחמה קשה, אתה ראית היום, זה דברים קשים, מקורבים, אני אוהב את זה... זה דברים קשים, וצריך להגיד שם, הם לא חוצחים בשום דבר, הם גם אומרים, והם מדגישים את זה. כשאתה מדבר עם האנשים בסביבה של מיכאל אוחנה, הם מדגישים, אנחנו לוחצים עליו לעזוב את באר שבע מיידית. אם לא תהיה התנצלות, כמו שאמר לבנטל, שהוא צודק במה שהוא אמר עכשיו, לפי דעתי אני רואה פה משהו, לפי מה שאומר עכשיו שלמה. אבל זה לא הוא אומר. אני לא רואה את... אבל זה לא הוא. אני לא רואה את מיכאל אוחנה, משיך לשחק כל כך בקודם. אבל זה לא הוא. שלמה, זה לא אומר את זה מיכאל אוחנה, זה מקורבים. מיכאל אוחנה לא אומר את זה בקולו, אבל מי שראה אותו אתמול יוצא מהאצטדיון... 45 דקות הוא התחמם אתמול. הוא תחת חוזה, הוא לא יגיד את זה שחלילה הוא יסתכן בהפרת הסכם, אז תמיד שולחים מישהו שיביא מישהו. בואו אני אעשה לכם סדר, שנייה אחת. קודם כל שחקן שמתחמם 45 דקות ולא משחק, ושחקן ברמה של נבחרת אולימפית... נבחרת ישראל גם. נבחרת ישראל. טוב, מצוין, שהוא כועס והוא עצבני. בטח. מעולה. אחרת, אחרת הייתי אומר שהוא בחיים לא יהיה גם שחקן גדול. אבל אלי, אתה לוקח את זה כמקרה ספציפי. קודם כל, עובדתית, זה לא נורא שהוא כעס, זה אפילו אולי טוב, כי הוא רוצה לשחק בסופו של דבר. מי היו החילופים של באר שבע אתמול? מי נכנס? לא זוכר. נכנסו פקארט. אני כבר פחדתי מהמשחק הזה. פקארט, קוונקה? קוונקה, קוונקה נכנס. ומי עוד? קוונקה, פקארט וגיא מלמד. אני חושב, גיא מלמד אחרי תקופה ארוכה, שהוא לא סטוב, אמנם זה גם משהו אחר, אבל לגבי קוונקה או מיכאל אוחנה, אני חושב שקוונקה זה לא שחקן לדווח רחוק והפול באר שבע. זה משהו אחר, קוונקה משחק בכנף וצד ימין. הם נפלו איתו, נפילה גדולה. ואוחנה משחק מאחורי החלוץ. בסדר, אתם עושים את זה על המקרה שהיה אתמול, ובאמת זה היה מקרה שגרם להם לצד ושבר. אבל צריך להדגיש, מיכאל אוחנה הושל לפני כחודשיים, אחרי שהוא טוען שהוא לא עשה את זה, ברק בחר טוען שהוא צחק באמצע אספה, ועוד ענה לו גם בצורה לא יפה. מיכאל אוחנה, צריך להזכיר, היו נגדו שמועות וציפה מאוד שבאר שבע תיצא ותגיד חד וחלק, מיכאל אוחנה לא קשור לפרשת חומרים אסורים, לא עשה את זה, ומיכאל אוחנה עשה את זה לבד. יצא ופרסם פוסט בפייסבוק כנגד הדברים האלה. כן, כי הדבר רץ בוואטסאפ אצל כולם. ועוד משהו מאוד חשוב שמיכאל אוחנה, שהמקורבים שלו היום אומרים, וצריך לשים לזה לב, הם רומזים, אפילו רמז עבה על גבול האומרים בלי רמיזה בכלל, הם אומרים מיכאל אוחנה, בשלושה חודשים האחרונים, מאז שהתחיל כל הבלגן, בנתק עם הסוכן שלו דודו דן, והם מרגישים שזה משפיע. אני, לגבי הסעיף השלישי, אני לא חושב שזה רלוונטי. לא, אבל זה מה שהם אומרים, עוד פעם. כן, אני מבין מה שהם אומרים. מקורבים. כן, אבל מה, דודו דן הוא הפועל באר שבע, הוא עובד גם עם מכבי חיפה, הוא עובד עם דודו דן, אתה יודע שלמעשה רוב השחקנים, נכון? כן, אבל מה הוא יגיד לו, יוריד את השלטר, יגיד השבת שתפו אותו? לא, מי שמכיר את ברק בחר, הוא רוצה להצליח, זה לא מעניין אותו. אבל ברק בחר הרגיש, וזה גם לפני חודשיים, הרגיש שבאמת מיכאל אוחנה, סוג של... בוא, נשאל אותך שאלה. האם הדברים האלה לא יכולים להיגמר בארבע עיניים, בין שיחה, בין בחר לזה, אפילו שבחר יקרא לו, ששיחה יזומה מטעם מיכאל אוחנה, ולהגיד, אני קצת כעוס, כי אני חושב שמגיע לי יותר, ואני משתדל, ואני מתאמץ באימונים, והוא יגיד לו, אתה לא מספיק מתאמץ, בוא נראה אותך. מה שאני מבין היה כמה כאלה, ולא הצליחו. אני חושב שהבעיה המרכזית פה אלי, שמיכאל אוחנה לא רואה את האופק. יש שחקנים איכותיים באפול באר שבע, הוא לא רואה את האופק שהוא מקבע את עצמו. אני זוכר אותו בפתיחת העונה באירופה, נותן משחק גדול באפול באר שבע, מנצחת הרבה בזכות שער שלו ומעפילה שלב, ונותן משחקים גדולים, והוא לא הצליח לתפוס מקום של קבע בהרכב, כאשר בכל קבוצה אחרת בארץ הוא הבנקר, הוא המאני מייקר שלה. אז בגלל זה מיכאל אוחנה כנראה רוצה להתקדם. רגע, זה... מיכאל אוחנה קיבל מסרים בתחילת העונה בקיץ, שהוא הרכש במרכאות הכי גדול של הפועל באר שבע, עונה למה הרכש, כי אמרו לו, עונה שעברה, השתפשפת, צברת דקות, פה ושם, עליות, ירידות, הפעם הקבוצה תהיה עליך,
הוא ראה את טיפה בהתחלה של העונה, צריך להזכיר, הוא בשני המשחקים הוא לודו גורץ, הוא כמעט לבד העלה אותם, העלה אותם לשלב הבא, הוא והגול של מוחמד גדיר, וצריך להגיד, הוא הרגיש שזה הולך, ועד פתאום הלך אחורה, וכמו ששחר, אם אני לא טועה, אם הייתי נכון, אמר... ניסן פה באותו. ניסן, סליחה. לא הרגיש את ה... זה לא שהוא הלך אחורה, שלמה, זה שפשוט שחקנים... הוא כבן ינקה לשחר, אבל אמרנו זה ניסן, כן. שחקנים חזרו מפציעות בבאר שבע, אתה לוקח את וואקמה שהיה פצוע, ומליקסון שהיה פצוע, שחקנים איכותיים בבאר שבע שחזרו, וקוונקה, שנכנסו לתוך הרוטציה, והוא בחוץ. זו בדיוק הנקודה, לא את האופן. אוקיי. שיהיה פנקר במעלן, ערב טוב. ערב טוב לכולם. באולפן אלי לבנט, אני סנקניה, שלמה וייס מוואלה ספורט איתנו על הקו, אנחנו באנו כאן ברעיון, אנחנו לא לוקחים עמלה כרגע, לעשות טריידין, מכבי חיפה, הפועל באר שבע, קהת מורת אוחנה. מה אתה אומר, מיכאל אוחנה? זהב, זהב. זהב, חסר למכבי חיפה את השחקן, האס הזה שרואה מספר. רעיון גאוני שלי אם ככה. גאון. גאון? אבל גאון זה רק אהרונוביץ', אני קטונתי. בוא, תחשבו טוב קאט, עם כל הכבוד שהוא שחקן, בוא נגיד, לא רע, אבל זה בטח לא... לא נתן מספרים השנה. מושך קבוצה. לא, זה לא אחד שמושך קבוצה. כן, זה עוד אחד. אוחנה יש לו צבע במשחק, צבע... הנה, ניסה כבר משנה דעתו. אין, ניסה לא חלפה רבע שעה. אני לא משנה דעתי, אני לא אוהב לדבר על דברים היפותטיים. למה היפותטי? כי זה היפותטי, כי אתה יודע כמה... אתה יודע כמה גורמים שלמה וייס זה עדיין, זה כל כך היפותטי או שזה הגיוני? לא, לא, תשמע, קודם כל זה שברק וחר מחזיק מרועי קהת בצורה גדולה מאוד, אין ספק. אבל צריך להגיד, יש פה הבדל בתחומים. והפועל באר שבע שילמה הרבה מאוד כסף על מיכאל אוחנה, זה בטח לא יכול להיות טרייד של ראש בראש, גם הפועל, גם אשדוד מעורבת בעסקה. כמה הפועל באר שבע שילמה? 1.5 מיליון יורו על חצי כרטיס, נכון? לא, 8 מיליון, קצת פחות מ8 מיליון שקלים על חצי כרטיס, זה לא בדיוק חצי כרטיס, כי במחירה הבאה... 2 מיליון יורו, אוקיי, אז כאילו מכבי חיפה צריכה להוסיף עוד מיליון על המיליון שקל, אני הייתי עושה את זה, בסדר? אם זה היה זה, אבל זה לא היפותטי. 3.5 מיליון יורו בערך, כן? לא, לא. 8 מיליון שקלים זה 2 מיליון יורו. לא, יש לנו חצי כרטיס. צריכים לשחק עכשיו, אלי. אנחנו היום, אם היינו משחקים עכשיו, זה היה 14 ו-18 מיליון. רגע, דיברתם על כסף שנייה, רגע, הודעת חסות באתר או באפליקציה של רדיו חיפה, מיד אנחנו חוזרים, 30 שניות. חוזרים לשידור שלנו כמובן, השידור החי קיים בפייסבוק לייב, מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, שיהיה, מה אתה אומר באמת? קטנו אתכם? אני אומר... כן, שלמה וייס נפל, מיד נחזיר אותו, כן. שיחקנו עבור הסמל כמו אידיוטים. איזה סמל? היינו צריכים להיוולד עכשיו... שיהיה, מה לעשות? אבל זה מה שהיה כל... היינו צריכים... זה התקופה, מה לעשות? אלי, עכשיו היינו צריכים לשחק, תראה מה עושים מוואקמה, ומה עושים מיוחנה... תחשוב טוב, 8 מיליון, 10, אתה יודע, שיהיה עוד בכדורגל הישראלי, זה עוד בסכומים נמוכים, מה יגיד בכדורגל האירופאי ששחקנים, אתה יודע, שאני חושב שבעבר, נגיד, היום אין שחקן כמו מרדונה, אין שחקן כמו פלא, מה תגיד על שחקנים כאלה, הם היו שווים היום, כמה הם היו שווים? לא היה סכומים, באמת שלא היו. אתה מבין, גארט בייל עלה 100 מיליון יורו לפני 3 או 4 שנים, קנו אותו ריאל מדריד. כל העולם, אתה יודע, אני מסתכל. זה סכומים מטורפים. מחפשים פה בזכוכית מגדלת. איזה מלך שערים, איזה סקורר, אתה יודע כמה סקוררים היו, אביטן, רומנו, דמתי. דמתי. מחנה. מה אנחנו עכשיו במנהרת הזמן? ברד. נומה. היה, אני לא יודע, אין חלוץ אחד. אבל אנחנו לא במנהרת הזמן, אין מה, אבל היום אנחנו, כן. אין אחד. בוא נשיה צודק. משתגעים עכשיו מוואקמה, אני אגיד לך את האמת, אם הוא נכנס לאירופה, לכל המקומות האלה, אני לא יודע איך זה נראה. ראית את טל בן חיים, עם המהירות שלו, עם הכוח שלו? לא, לא, באירופה אני לא חושב שהוא חוסק אפילו בליגה האנגלית ראשונה. בליגה השנייה, כי יש כמו בכל קבוצה לפחות 4-5. מי עושים מזה אצלנו? כל אחד, אתם יודעים למה? למה אין שני? אין שחקנים פה. כי בגלל הזרים, 6 זרים, אם בתקופה שלכם היו 6 זרים, אני לא יודע שיהיה אם אתה היית בהרכב, עם כל הכבוד הולך אתה. תקשיב, בוא תשמע משהו, בוא תשמע משהו. מה, נכנסת להם? לא, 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 שיהיה שחקן ענק ולבן טל שחקן ענק. אני יודע, שיהיה, אל תעשס, תגיד. חלילה, לא בשביל לפגוע, להפך. חלילה, אני אומר לך שאם היו זרים
בתקופה שאל ברקוביץ' היה עלה לנוער, מהנוער לבוגרים, הוא לא היה משחק, הוא בעצמו אמר לי את זה. עד גיל 20 לא נותנים לו לשחק. מי היה נותן לו בגיל 16 וחצי לשחק? ניסן. אייל בעצמו אמר לי את זה, שאם היום הוא היה גודל במכבי חיפה, עד גיל 20 הוא לא היה משחק. מי ראובן עטר היה מקבל בגיל 16 לשחק? מה פתאום? אולי המשחק? אתה יכול היית לעשות רוטציה עם שיה או שפיגלר או מישהו? שיה, אני מדבר על היום, על היום, על היום, על התקופות של היום. היום המאמנים מפחדים, לא מוכנים לתת צ'אנס לילדים בגיל 16, לא מוכנים. היום אם אני משחק, אני 30 מיליון לוקח בשנה. בסדר גמור. אתם מדברים בכלל, אתם לא יודעים על מה אתם מדברים בכלל. נראה לי שאתה לא הבנת אותי. אני חד משמעי אומר שהשחקנים שהיו אז, ואין מה לחזור, השחקנים שהיו אז ברמה הרבה יותר גבוהה מהשחקנים שיש היום, מכיוון שלא היו זרים בכדורגל הישראלי, קיבלו צ'אנס להשתלב. גם היום יש שחקנים מוכשרים, רק יש מאמנים פחדנים שלא מוכנים לתת להם לשחק, הם מפחדים על המשרה שלהם ומעדיפים זרים ממדינות כושלות, זרים חלשים, במקום השחקנים, התוצרת בית של פה. אבל איך אתה יכול להסביר שאין חלוץ אחד, אחד תותח שאפשר לדבר עליו. זאבי היה קשר, שלוש שנים לקח את מלך השערים. אתה יודע מה זה? איפה חלוץ אחד? אחד. אתם יודעים למה? למה כולם בונקריסטים? כולם רוצים... תראה, יש חלוץ אחד לדעתי, שעד היום מוכיח את עצמו בצורה מצוינת, זה טורג'מן בהפועל חיפה. בעונה הזאת. בעונה הזאת, שבע שערים... חלוץ מרכזי, משחק גם עם הגב, גם נכנס לעומק, שבעה שערים, ב-12 משחקים, ב-11 משחקים, סביר שיהיה. כן, אבל זה... היחיד. רגע, בוא נשמע מה הוא, אני מכבי חיפה חושבים על הטריידין הזה, שאולי יתבשל, מכבי חיפה רואי כעת לבאר שבע, מיכאל אוחנה למכבי חיפה, יוחאי שיקו, מנהל הפייסבוק במכבי חיפה, משפחה ירוקה, אלן, ערב טוב. ערב טוב, גדי. אז באולפן אל 11, תן לי סנקניה, שיהיה פאנגר במגד אותנו בקו השני. מה אתה אומר, יוחאי, על הצעת טריידין שלנו כאן באולפן? לא, לא, לא. כי את השחקן הכי נורמלי שלנו בשנה. מה, התהפכת גם? לא, כי את קצת... שנה שעברה לא רצית אותו. משוגע בנתניה ביום שבת. תקשיב, כי את השחקן הכי נורמלי במכבי חיפה השנה, ומכבי חיפה הכי לא נורמלית השנה מ-6 שנים האחרונות. 44% הצלחה. בושה. אחוז החזקת כדור, תסתכל על כל הסטטיסטיקה. כל יום שדיינו לנו פה זה בושה וזה כתב עלינו, אבל... הוא איתכם פה עד סוף השנה. איזה מספרים יש לקאט? איזה מספרים, על מה? כמה שערים? איזה מספרים יש לי מיכאל אוחנה? זה מה המספרים שלו? מיליונים. מיליונים, זה המספרים. 400 אלף יורו. 400 אלף יורו נטו לעונה הוא קבל. לא במגרש, לא במגרש, הוא יודע את זה, בתוך תוכו הוא יודע את זה. תראה את אמרי. מיליונים! השאלה אישיה, אם אתה שם את קיאד בבאר שבע, מה היו המספרים שלו? בבאר שבע? כן, אם הוא לא היה עם 7-8 שערים היום. הרבה יותר מספרים, אני אצלך למה. במכבי חיפה, אני אגיד לך משהו? אני לא יודע אם לאוכנה טוב לבוא למכבי חיפה. מי שבא למכבי חיפה, בסופו של דבר מקבל סירת לחי. ולמה? ולמה? למה כל הקבוצה הזאת היא לא יודעת מה הם רוצים מעצמם. גם אם כשהם עושים כבר משחק לא רע, הם לא יודעים מה הם רוצים מעצמם. טוב, תשמע, אנחנו... הכל זה כאילו מזל, הם שחקים כאילו הכל איזה הברקה. מקרי, מקרי, הכל מקרי. הכל כזה הברקה. אגב, אבל יעקוב עכשיו יהיה סקאוט באזור אפריקה. יעקובו זה לא רוסו, זה לא רוזנטל, זה הרי ביחד. לא, לא, לא. מה לא? רוסו ורוזנטל היו ביחד, אני לא יודע אם היום, אבל יעקובו אני חושב שהוא קשור. אני לא יודע, אין לי מושג. אני נראה לי ראש חי. מה? יכול להיות שהוא... יכול להיות, אני לא יודע. חבר לרוסו ול... לרוזנטל? יכול להיות. זה יכול להיות. יכול להיות. אבל יוחאי, אתם פתאום אני רואה אדם מכבי חיפה, התחלתם לאהוב את רועי קאט, זה יפה, זה דבר מעניין. מעריכים את מה שהוא עושה, הוא טוב, הוא משקיע, הוא נלחם, הוא דוחף קדימה. גם אני הייתי נלחם תמורת 400 אלף יורו נטו לעונה, שיהיה לא היית נלחם. חבר'ה, מספרים, אני רוצה לשמוע מספרים, מה הוא עושה, מה, הוא מנהל משחק? תענו לי רגע, אבל הוא מנהל משחק. הוא אף פעם לא הקלי מייקר בקריירה שלו. למה? הוא בקריית שמונה נתן מעל 10 שערים ועוד איזה... אבל הוא שיחק בקריית שמונה בעמדה הרבה יותר קדמית. לא מעניין אותי מה הוא שיחק ואיפה הוא שיחק. ליאור שלום כותב קריית, משחק העונה קשר אחורי לאוכן 10 שערים כל הקריירה. 10 שערים בקריית שמונה, תמרי שחט קבוצות, אז מה?
דברי לא שיחק כדורגל שלוש שנים ממש. גם דריניץ' הוא שכח לשחק, הוא שכח שכטר, שכח לשחק. מה, כולם שוכחים שם לשחק? אני רוצה להבין, מה? אורן ראוי כותב, אם כעת, ראוי כותב, אם כעת הכי טוב בחיפה, אז המצב ממש קטסטרופה בחיפה. שיהיה, אם הקבוצה של מכבי חיפה... אתר הפייס במכבי תל אביב, אתה זוכר את המילה הזאת? סליחה, שמה, שמה? שאמרתי לך שאלירן אתר, בשבילו זה מפעל הפייס לחזור למכבי תל אביב. נכון, אמרת, אני זוכר. תשמע, אני... אלה דברים שמי שקורא, קורא את השחקן. הוא עשה ושחקן נגד עכו וגול אחד, כאילו... זה משהו מוזר מאוד. זה מה שהוא עשה שנה במכבי חיפה. במכבי חיפה הוא לא רצה להיות, גם אם אתה תישאר בלי חשק במקום, אתה לא תתגל. חבר'ה, קאט רוצה להישאר, קאט לא נותן 10% משחקן, אני מדבר ברמה גבוהה, ואני מחזיק ממנו. אני מחזיק ממנו, לא מזלזל בו. אבל הוא לא מביא כלום. שיהיה עם הסגנון משחק של מכבי חיפה, הוא כמו הפועל יהוד של שנות ה-80, השוער מוסר לבלם, איזה מוסר לבלם? השוער יורד למעלה. לא, לפעמים הוא מוסר לבן ארוש בצד ימין, ובן ארוש כדור על 80 מטר לדמרי. איך שחקנים יכולים לבוא לידי ביטוי בקבוצה הזאת? איזה שחקנים יכולים לבוא לידי ביטוי? אתם פה צריכים את הפרשנים, אני פה רק עם מגיש. אין כדורגל מתוכנן במכבי חיפה, בהפועל באר שבע... אין בעיטת ה-50-50 הזאת של השוער או של הבלם. לא קיים. לא קיים. כל התקפה מתחילה מהבלם, מהבלם לקשר. גם במכבי תל אביב. גם במכבי תל אביב. אבל בחלק הקדמי אין להם שום דבר יחידתי. מכבי חיפה אין לה התקפה אחת שמתחילה בצורה כזאת. חבר'ה, תסתכלו על זה. זה לא כדורגל, זה בלוף. עכשיו, שמכבי נתניה הייתה שפוכה בדקה 60, התעייפו והפקירו את ההתקפה, אז מכבי חיפה התחילה לשחק כדורגל. לא, גם על מתפרצות. גם על מתפרצות. מחצית ראשונה, זה אביר הבוגרים נגד נוח. נכון? חד משמעי. ראה בנתן היה יותר מדי סקטיבה. שיהיה, אבל יש דרבי פה, המחזור הבא, דרבי. אני אומר, מכבי חיפה תנצח בגדול בדרבי, מכבי חיפה. מכבי חיפה לא נופלים מהפועל חיפה, שלא תבינו לא טוב. מה שאתה בדעתי? מה זה לא נופלים? נו, באמת, מכבי חיפה 100 מיליון שקל. זה משחק פתוח לשני הצדדים. מי שיותר אחראי. מי שבאמת במצב מסוים יעשה את השער שלו, למה ששתי הקבוצות יגיעו למצבים, זה יהיה משחק פתוח מאוד, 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 לא סגור. אני אומר, מכבי חיפה תנצח את הדרבי. יוחאי, אתה מעודד? באמת לא, לא אופטימי, בגלל שאין לנו מאמן. עוד פעם ישחק את הגוע הנפש הזה, לא אופטימי. שיהיה. אני אבוא ואני אהיה ואני אתן את הגרון והיציאה, אני לא אופטימי. שיהיה, אני חושב בדיוק הפוך כמוך. ניר קלינגר עד היום לא פתח שום משחק. הוא גם לא יפתח נגד מכבי חיפה. מכבי חיפה יבוא נגד הקישור האמתני של הפועל חיפה שרץ בלי הכרה, ואתה משחק כאילו נגד חמישה בקישור, ויש רק שלושה. זה נראה כמו משחק בלגן. והפועל חיפה מעולים בהתקפות מעבר, מזה הם עושים את הגולים, והם ינסו לתפוס את מכבי חיפה התקפות מעבר. לא, ומכבי חיפה... אין לה היום את הכלים להפקיע שערים. אולי קרן, אולי ביטת עונש, שום דבר לא יותר. אלי, שיחקת בדרבים. דרבים זה משחקים, אתה יודע מה, זה אנשים שפתאום מתעלים על עצמם ומביאים רזרבות. חוץ מהדרבי בעונה שעברה, מכבי חיפה, הדרבי חוקים משלו, מכבי חיפה מנצחת. זה הרבה מסורת בדרבי. שיהיה, בוא אני אעשה לך סדר. דיברת מקודם מה היה קורה אם אנחנו היינו משחקים היום, כמה היינו מרוויחים, אז אני אעשה לך סדר על היום. מי ממכבי חיפה בהרכב יודע בכלל מה זה דרבי? אתה ואני יודעים מה זה דרבי. מי יודע מה זה דרבי? בסדר, אף אחד לא יודע. מי? יש שחקן מכבי חיפה אחד בהרכב שגדל בילדים, נערים, נוער, דרבי. אף אחד לא יודע. אף אחד, דקל קינן שלא משחק. בהפועל חיפה, בהפועל חיפה יש עוד חמישה, שישה. כן. גל הראל אם הוא ישחק, ממן אם הוא ישחק. סרדל שבמחליפים. בן בסט. בן בסט, יש שחקנים שיודעים מה זה דרבי. במכבי חיפה אין אפילו שחקן אחד שחווה דרבי בעשר שנים האחרונות עם סמל, עם סמל, עם לב, עם נשמה. אין כזה. גם בספסל לא יודעים מה זה דרבי, עזוב אותך, נו. כן, אבל לבנטל, שאתה מגיע בכל זאת למשחק שזה יוקרה של העיר. הנה, כותב פה, אור חיית כותב, סולליך ונטע לוי. הם יודעים מה זה דרבי. סולליך הוא שחקן בית, אבל נטע לוי לא משחק. אבל הם יודעים מה זה דרבי. סליחה, אני טועה, יש שחקן אחד במכה בחיפה. גם בוזגלו, לבנטל, אבל הוא לא בהרכב. גם בוזגלו יודע. אז הוא יודע מה זה דרבי לפני 8 שנים, 10 שנים. הוא שחקן בית. אבל הוא גדל פה. גדל פה.
אלי. גם בן בסט הוא, אתה יודע, עבר הרבה שרשורים. הוא גדל בפול, בן בסט רק עבר למכבי. לא, בנוער של מכבי. הוא גדל בפול ועבר מהפול. בנוער של מכבי חיפה, צדוק מלכה, תשאל אותו איפה היה בן בסט. אבל הוא הגיע מהפול למכבי ועבר איזה, נכון? אחר כך חזר. כן. אחר כך חזר, כן. מה זה משנה אם זה שלושה, ארבעה, שניים, זה זכויות. שיהיה אימור שחי התוצאה בדרבי? שיהיה פנקברם האגדי, תודה רבה לך וערב טוב. יוחאי שיקו, תישאר איתן, אנחנו רוצים להפסקה קצרה, דקה, פרסומות וחוזרים, וגם מתעדכן כאן לגבי מכירת הכרטיסים לדרבי החיפני, יהיה כאן איתנו נועם רגב, דובר הפועל חיפה. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי מס. כן, ואנחנו חוזרים לשידור כמובן של ספורט ברשת, אשר מאולפני רדיו חיפה, באולפן אלי לבנטן, ליסן קניאס, יוחאי שיקו, מדף הפדו במכבי חיפה, משפחה ירוקה, ויוחאי, אתה בעד העסקה, אתה לא בעד העסקה שהצעתי אותה כאן הערב, וזה מפתיע אותי. מיכאל, אוכל, אני לא שווה שישית מהכסף הזה, גם אם ירצו... עכשיו יש לתמוך בה, בהצעה שלי. יוחאי, אף שחקן בכדורגל הישראלי, אולי מלבד... מהגזמה פרועה, אני שם 400 אלף יורו. אבל רואי קיאט שווה מיליון יורו? אף אחד מהם לא שווה. אז עזוב, בוא נגיד שהכסף לא מעניין. הכסף לא מעניין אותך, יוחאי, אתה לא משלם אותו, אז זה לא מעניין לא אותי ולא אותך. עכשיו, אתה עושה עסקה, אתה עושה עסקה כזאת, יורו, אני לא אוהב לדבר. אני לא אוהב לדבר על דברים היפותטיים. אני חושב שזה פה הרבה הרבה גורמים מעורבים, גם השחקן ומשפחתו שהעתיקו את מגוריהם לחיפה וגרים פה, ויש את הנושא של ג'קי בן זקן שהוא צד בתמונה, אז זה כל כך הרבה גורמים שאני לא רואה את זה קורה. מה הוא בוזגו העתיק את מגוריו מבאר שבע לחיפה? כן, אבל אתה צריך לשאול את השחקן לפני שהוא מוכן. ברור שישאלו אותו, לא חשבתי אחר. אני לא רואה שזה ריאלי. מבחינה מקצועית, בוא נגיד שמיכאל אוחנה, מכבי חיפה צריכה אותו מקצועית יותר מאשר יצחה את רוי קיאט. כי זה שחקן שבדיוק חסר לה. לבטה לא עבר לירושלים לשנה? עברת, מה קרה? עברתי, עם המשפחה. כן, מה, אפשר לחשוב, עוברים, מה, הם הולכים לגור ברחוב, ובאוהל, מה? חלילה, חלילה. לבטה, אתה אילו היית רואה... היפותטי, גדי, היפותטי. היפותטי, אבל זה רעיון לא רע, אנחנו... לבטה, אתה היית עושה את זה? אני חושב שאם לרואי קיאט יציעו, אני שם בשונה מניסן. הולך לשם. אני חושב שהוא יסכים. ניסן ביום אחר היה אומר את זה אחרת. יש מקרה משהו? לא, אני מדבר על רואי קיאט. אני אנסה לברר את זה אחרי השידור. הוא אמר, הוא אוהב את מכבי חיפה. אם הוא היה רוצה מההתחלה, הוא הולך לבאר שבע. לא יודע. היום לדעתי במצב של מכבי חיפה, שבשנתיים הוא כבר פה ומכבי לא מצליחה להתרומם, ואנחנו מייחלים או חולמים אולי נגיע לאירופה, אולי לאירופה. הפועל חיפה שלה תגיע לאירופה, אני רואה את הפועל חיפה. אני אומר אולי מכבי חיפה אולי יגיעו לאירופה אם יהיה איזה שינוי יוצא דופן. הפועל חיפה גם? כל חיפה גם. כן. יהיה לנו הרבה אירופה בשנה הבאה. או אירופה או ספרד. אז אני רואה שרואי קיאט, אם תבוא הצעה כזאת, אני חושב שהוא יסכים. יוחאי, קנית כרטיס לדרבי? כן, בטח. נועם רגב, דובר הפועל חיפה, אהלן, ערב טוב. היי גדי, מה שלומך? שלומי טוב, אלי לבנטל כאן, ניסן קניאס, יוחאי שיקו, שתף אותנו לגבי מכירת הכרטיסים לדרבי. כן, אז אתה יודע, עשיתי במיוחד בשביל התוכנית שלך בדיקה של הדקות האחרונות, כדי לקבל מידע, את המידע העדכני ביותר, אז ככה, כרגע אנחנו כבר עם 12,000 צופים שהבטיחו את מקומם באצטדיון, כמו שאנחנו אוהבים להגיד, על פי החלוקה הזאת, אוהדי מכבי חיפה
קנו כ-7,000 כרטיסים במחירה מוקדמת, אוהדי הפועל חיפה כ-2,500 כרטיסים במחירה מוקדמת, ועליהם צריך להוסיף למעלה מ-2,000 מינויים של המנויים של הקבוצה, ככה שאנחנו עם 12,000 צופים. זאת אומרת, 7,000 אוהדים שמכבי חיפה פלוס... זה מעט יחסית. וחמש... רגע, זה עוד... יש לנו עוד שישה ימים, ניסן. שישה ימים, ניסן. מה? יום שני. זה הבוקס שאני מחכים לך לבוקס. אני קניתי כרטיסים ליהלום, אני לא אוהב את ה... אמרת בוקס, אתה קונה. רציתי, אני באופן אישי לא אוהב לשבת בבוקס, כי זו עבירה לא נעימה. רחוק. עבירה לא נעימה, מרוחקת ומנוכרת, אז קניתי לעצמי, לאבא שלי, לעוד עובד שלי, כרטיס ליהלום. אגב, גם לקחתם מחיר לבוקס, כאילו זה יונייטד, אבל לא משנה. אתה יודע שחלק מהמחיר הזה הוא גם כמופרש, מה שנקרא, לאצטדיון. כן, ברור, ברור, הכל ידוע. סך הכל, שוב, אני רוצה להזכיר למי שלא יודע, המחיר הוא 50 שקלים בלבד למשחק. שום דבר. או 60 שקלים ליציאה כסף. אתה יודע, זה מחירים של שנות ה-90. מבחינת המחירים האלו, באמת המאמים ביותר. כל הכבוד הפועל חיפה. כל הכבוד, כן? באמת, כן. לגבי נושא של חניות, כי אנחנו מקבלים כל מיני פניות, וזה חושב גם אינפורמציה חשובה. כן. בעצם עד עכשיו מתוך אלף, אתה יודע, עכשיו נעבור לנתונים של חניות, מתוך 1,500, כ-1,500 מקומות חניה, נמכרו בערך כ-450, נותרו כ-1,000 מקומות חניה. המחיר הוא... ניסה, קניתם חניה? כן. 35 שקלים, נכון, ניסן, במחירה... כן, כן, בקופת ברק קניתי שם. פתוח לשתי הקבוצות, פי 1, פי 2, פי 4 ופי 5. ניסן רצה לקחת את כל הכרטיסים לדרבי, לא נתתם לו. לא, רציתי מחיר מוזל. מה? רציתי לעשות מזה מסחרה. אני לא יודע אם זה היה כל כך טוב, דרך אגב. אגב, שוב, אני רוצה גם להזכיר את שיתוף הפעולה עם הנהלת מכבי חיפה בכל הרמות, התקשורת, דוברות, מכירת כרטיסים. סך הכל יש שיתוף פעולה. חיפה יונייטד. אני זוכר שפעם ינקלה אמר שחיפה צריך קבוצה אחת, חיפה יונייטד. 1994, כן. אני חושב שהפועל חיפה, אני גם מפה קורא לאוהדים, גם של מכבי חיפה, לקנות כרטיס, זה יהיה דרבי מעניין, דרבי של שתי קבוצות שחייבות את הניצחון, וזה יהיה משחק מאוד מעניין, וחבל להחמיץ אותו. ואני רוצה לשאול אותך שאלה, מה עם אותו דובר המועדון? מה עם תמש הבלם? כן יצחק, לא יצחק, מחלים, לא מחלים? אתמול התקיים אימון קל של אחרי המשחק, אז ככה גבי נראה הרבה יותר טוב, ערך טיפול, מה שנקרא, התלוצץ עם חבריו לקבוצה. לא עם רופאיו, עם חבריו. כן, הברך שלו עדיין טיפ-טיפה נפוחה, אבל... הוא ישחק בדרבי? לפחות לנו אמר שאין שום אופציה אחרת מבחינתו. אני חושב שהוא אמור לעבור מחר עוד איזושהי עקרה קטנה, אנחנו אופטימיים ומקווים. הוא יודע מה זה דרבי, כי לבנטל אמר שבמכבי חיפה השחקנים לא יודעים, הוא יודע מה זה דרבי תמש? ש... שגבי סיפר לנו סיפור, כשהוא היה בן 18 הוא עלה לקבוצה בוגרת של דינמו בוקרסט, והוא היה בדרבי נגד סטיאבו, וצבא ליווה אותם בכניסה וביציאה מהמגרש, פחדו שאירו על האוטובוס שלהם, אז אני חושב שהוא יודע מה זה דרבי, הוא גם היה באיסטנבול בגלת השרי. ככה שנראה לי שהוא כבר היה בדרבי אחד או שניים. אם אני חוזר רק לעניין הזה שאמרתם על ינקלה ב-94 עם הנושא הזה של חיפה יונייטד, ינקלה הייתה רק בהיבט אחד. הוא לא יכל לצפות, א', שיהיה צדון כמו סמי אופר, ב', שיהיה קהל כל כך אדיר למכבי חיפה, שלא יצטרכו לאחד קבוצות בעיר בשביל להגיע ל-30,000 צופים. אבל אני רוצה לתקור רגע מה שקורה גם בבית"ר ירושלים, תכף יש שם בלגן עם יוסי בן עיון, אני רוצה לבדוק את זה עוד דקה או שתיים, אז נועם רגב דובר הפועל חיפה, יוחאי שיק. אפשר להגיד משהו לנועם? כן. נועם, שני דברים, אחי, א' כל, אחי, תשימו יותר כוח אדם בכניסות, כי שאלה שעברה, שמתם שישה אנשים או ששת אלפים איש, וזה הסיוט. ודבר שני, תעשו הפרדה בין הצפוני עליון לתחתון, כי שאלה שעברה היה צפוני תחתון בתפוסה של 200% בדרבי. אני לא יודע מה זה תבוסה, קודם כל תודה על ההערה, אני מבין שאני מדבר עם מועד מה של מכבי חיפה. כן, כן, יוחאי שיק. קודם כל, תמיד אנחנו שמחים לקבל הערות לשיפור, ואחד, שתיים, מה שאני יודע, אתה יודע, מוכרים כרטיסים, לא מוכרים שני כרטיסים על אותו מקום, מוכרים כרטיס וממשיכים הלאה, למלא את ה... טוב, אנחנו לוקחים, נועם לוקח את זה לתשומת ליבו, נועם רגע דובר הפועל חיפה, יוחאי שיקו, מלף פייסבוק, מכבי חיפה, משפחה ירוקה, תודה רבה לשניכם וערב טוב. תודה, חברים, ערב טוב. הפסקה קצרה ואנחנו חוזרים להתעדכן אם יש באמת בלגן בין בן עיון לבין בית"ר ירושלים. דקה וחוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים.
ספורט ברשת. באולפן גדי נס. כן, ואנחנו... מה רגע, מה שמעו אותך בשידור? מה אמרת, לבנטל? אם טוני וואקמה הולך, עוזב את באר שבע, מכבי תל אביב יקחו אליפות. אבל בוא נעבור עכשיו לדבר על הקבוצה של המדינה, ביתר ירושלים. זו קבוצה, שי ארצי ישראל, היום עליהן ערב טוב. ערב טוב, חברים. מה קורה בקבוצה של המדינה שם? מה קורה עם בניון לבין בני בן זקן? מה קורה? תלוי את מי שואלים. אותך אני שואל, כן. אותי, תכף אז אני, אם אתה תשאל את בני בן זקן, הוא יגיד לך שהוא מבסוט מהלחימה, ומזה שהקבוצה חזרה ל-2-2, תפתח סוגריים, היו צריכים לקבל 7, סגור סוגריים. ואם תשאל את יוסי, אז הוא מתוסכל. כל הקהל אתמול חיכה שיוסי בניון ייכנס. הקהל של ביתר ירושלים יש לו חיבור מדהים ליוסי בניון. אבל זה גם לא פעם הראשונה, אנחנו, זה כבר לא פעם ראשונה. זה גם לא מכובד, כי זה שחקן... לא שותף. זו הייתה פעם ראשונה שיוסי לא שותף. ביוסי היו כבר מקרים שלא היה נעים, שהכניסו אותו ל-2-3 דקות, ואז היה את הפיצוץ שבזמנו הוא נכנס לשיחה עם אלי אוחנה ואישרו את האדורים. וחשבנו שזה לא יקרה, אבל שוב, אתמול יוסי בניון מתחמם ומתחמם, והקהל של ביתר ירושלים קורא בשמו, ואז בני בן זקן... תגיד, ראינו את זה גם בסמי אופר מול מכבי חיפה שקהל רצה אותו. תביב ובניון היחסים טובים? כן. כן. אני חושב ככה, זה לא מיכאל אוחנה בגיל 20, יוסי בניון, וזה לא שחקן אחר שעלה מהנוער. שחקן במעמד כזה, אתה לא מחמם אותו אם אין לך כוונה להכניס אותו. ילד שעלה מהנוער, שירוץ יתחמם גם 10 משחקים ולא ישחק. אני מסכים. זה לא מכובד ולא יפה ליוסי לסיים קריירה של השחקן הישראלי שעשה את הקריירה האירופאית המוצלחת ביותר מכולם, מבחינת מועדונים, קריירת מועדונים והתמדה בחול, אז שיחק בצ'לסי, בארסנל, בליברפול, הפקיע שערים בליגת אלופות, אתה יודע, יש לי צמרמורת שאני מדבר על זה, מבחינת, באמת, זה כבוד גדול לכדורגל הישראלי שהיה שחקן כזה, לסיים קריירה בליגה פח כמו שלנו על הספסל של ביתר ירושלים. יוסי, תתעורר, זה לא מתאים לך. לא מתאים. אני מאוד מאוד מתחבר למה שאתה אומר, אני גם חושב שיוסי בניון, אגב, אם מדברים עם שחקנים בביתה ירושלים, שחקנים בביתה ירושלים אומרים שיוסי מגיע לשחק, נכון, הוא כבר לא ילד, ואולי הוא לא יכול לשחק כל משחק 90 דקות, אבל מגיע לו לשחק, והוא צריך לשחק, והוא צריך לקבל הרבה יותר כבוד. אני רק חייב להגיד בנושא הזה שאתמול, כשדיברנו עם בני בן זקן, למה זה קרה, אז ההסבר שלו היה שהוא חיפש את האופציה, שאם הקבוצה תשווה ל-2-2, אז שיהיה עוד שחקן הגנתי, והם לא יספגו. בסדר, זה היה התירוץ שלו. בכל מקרה, אם הסיטואציה הזאת מתמשך... רק על זה הוא צריך ללכת הביתה, בן זקן. נכון. רק על זה, זה המשפט הכי הזו שאמרתי. מה שאמרתי כל התוכנית, מאמנים, פחדנים. רגע. אם נשווה ל-2-2, אז יהיה לי שחקן הגנה בתוך המגרש? כן. איך נשווה ל-2-2? זה היה ההסבר שלו. זה משהו מצחיק. אבל לבנטל, זה הרמת מאמנים שיש לנו. זה הרמת מאמנים. פחדנים, מאמנים פחדנים. יש בליגת העל מאמנים פחדנים. אם נשווה ל-2-2, נמשיך ללחוץ לעשות 3-2. גם הראות ה-2-2, ביתר נראתה לא טוב. כי הקהל של ביתר ירושלים... לא נראתה טוב, אז אני אסתכל, לא היה פרייר. הקהל של ביתר ירושלים הרי שרק בוז לאלי גוטמן שהיה במקום הראשון. למה? כי הוא רוצה להיות כדורגל אטרקטיבי. כמו הקהל של מכבי חיפה. מכבי חיפה בתא ירושלים, זה לא הפועל תל אביב. הפועל תל אביב, תן לקהל שלהם 1-0, 1-0, זה האליפות הכי מתוקה שלהם. מכבי חיפה בתא רוצים לרקוד. בניון יישאר שם בינואר? אם הסיטואציה הזאת יימשך, אני לא רואה את זה קורה. אם הוא זה לא יכול להימשך. שילך לך, איזה ליגה דימונה? יש לי שאלה אחרת. יש לי שאלה. יש לי שאלה אחרת. בן זקן יישאר עד ינואר? אני בטוח שלא. גם שאלה טובה. אני יכול להגיד לכם שכשאנחנו מדברים היום, נכון לרגע זה, עם הגורמים רלוונטי בביתה ירושלים, אומרים שזה לא על הפרק, אבל אם אנחנו מדברים ככה עם האנשים מסביב, אם לא יהיה שינוי דרסטי ביכולת של ביתה ירושלים, אני לא פוסל שום דבר, שום זעזור. מה קורה מכבי תל אביב דקה? מה מתרחש שם? מכבי תל אביב נערכים למשחק מחר בגביע הטוטו, ייתנו קצת מנוחה לשחקנים שחזרו מפציעות, גולסה, ניחה, יהיה קצת רוטציות, אבל רוצים לנסח, ללכת בכל הכוח על הגמר, חשוב להם, הם לא זכו הרבה זמן באף תואר, הם רוצים לנסח, לעבור את קריית שמונה, להגיע לגמר ולקחת אותו, ככה לצבור קצת ביטחון. הם לא נראים טוב, הם לא מסתירים את זה, ואולי מחר זה
ייתן להם ככה איזה דחיפונת קטנה. שי ארצי, מה הכותרת של היום? לא יודע אם בניון יישאר בינואר, מה שגם לא בטוח שגם בני בן זקן יישאר בינואר. לא יאומן כי יסופר. אין רגע דל בביתר. אין רגע דל. בן אחד ילך. יפה. שי ארצי, ישראל היום, תודה רבה וערב טוב. ערב טוב, חברים. ואנחנו מסיימים, תודות לסיום, אלי לבנטל, תודה רבה, אלי. תודה לך, גדי. תודה רבה לך, ניסן קניאס. בכיף. מחר ניסן קניאס יהיה איתנו כאן באולפן יחד עם ליאור חסקל, מנהל דף הפייסבוק רק בחיפה יש מכבי, מחר כאן בספורט ברשת ב5. אני גדי נס, מאחל לכולם ערב טוב. תודות כמובן לאבירם מויאל שעשה עבודה נפלאה כדת ההפקה והביצוע הטכני באולפני רדיו חיפה. להשתמע מחר ב5 בספורט ברשת.